שלום גברתי. אני רוצה להמשיך. מי זה אני? תכף, מהמקום שהפסקת אותי אתמול. קורן נאווה מטבריה. קורן נאווה. התחלתי ולא נתת לי לדבר. הוספת את זה אחר כך בפרקס וקראנו את כולו. יפה מאוד, כל הכבוד לך. קודם כל עדיף ברדוגו לחיות על חרבנו בכבוד, מאשר למות על חרבה בהשפלה. ככה אמרת. ואנחנו צריכים לשים, עוד מעט נתחיל לשים לפי השמאל, נשים פתקים על הבית שלנו, סליחה ששרדנו. זה מה שנשאר לנו לעשות במדינה הזאת. את יודעת על מה את מדברת. כן. עכשיו אני רוצה להמשיך באקס. אני נורא, אני מאוד עצוב לי ברדוגו, שאתה לא ראית את הסדרה של חיים יבין. זה פשוט חבל. אתה באופן... תאמיני לי, כל דבר שאני לא רואה בטלוויזיה זה רווח נקי. לא נכון. לא נכון. כי זה נושא שהיה קרוב אליך. שאתה נלחמת עבור. אני חי מספרים ולא חי מכתבות טלוויזיה. טוב, חבל, אבל זה בנפשנו. לא חבל, לא דרוש. בנפשנו הדברים האלה. בנפשנו אז לקרוא ספרים. יש לי בבית קיר שלם של ספרים על תולדות הציונות. גם קוראים ספרים, אבל טוב. עכשיו אני רוצה להגיד לקטע שהיה, הפרק השני היה על עדות המזרח. ובאמת הפעם צריך לראות את זה כדי להבין עוד יותר טוב על האסון שקרה לעדות המזרח. תראה מה ביטוי. לא, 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 אני לא מוכן לקבל את הביטוי הזה אסון. למה? אסון זה דבר שלא תלוי בבני האדם, זה דבר שבא מידי גורל או שמיים. סליחה. בעוד שפה, כל מה שקרה, כל מה שקרה לבני עדות המזרח זה מעשים יזומים. ברדוגו. אולי טעויות, אבל לא אסון. רגע, מה אתה אומר? שכל האסונות שבאים זה משמיים ו... או מהגורל. לא נכון. כל אחד איך שהוא רוצה. רק בני אדם גורמים לאסונות. רק אנשים רעים, מסוראים, הם אלה שמביאים אסונות על העולם הזה. האומנם? בוודאי. אנשים מביאים את האסון על העולם. כן. אז מה, העולם מביא? מה, העולם מביא את... זה לא נכון. אני לא מדברת על פגעי טבע. על מה את מדברת? אני מדברת על אנשים. תראה מה התקוממתי. נו. יושבים חבורה. של מתנשאים, נהנתנים, שבעים, אדוני הארץ, שמחשיבים את עצמם לאנשי תרבות וספר, ממפאי ההיסטורית, באים אל העבדים השחורים, שספק אם הייתה יכולה המדינה להגיע היום לאן שהגיעה, בלי העבודות השחורות שעשו הכושים המזרחיים בזמנו, ולא, הם לא באים כדי להטיב עמם, הם באים כדי להנציח אותם, ואת המצב שלהם לצרכים פוליטיים. אתה יודע, אני נדעמתי לראות את המנהיגים שאני האמנתי והערכתי אותם, עומדים על הבמה. למה את מדברת על ההיסטוריה ולא מדברת על היום? שהיום ממשיך הכיפוח תחת שלטון, שלא משנה איזה שלטון, ליכוד, עבודה, מערך, חירות, הכל אותו דבר. נכון, בוא אני אגיד לך עוד מה הפריע לי. נו. הפריע לי שהם עשו את בגין, הרי בגין, הרי הייתה לו נשמה של יהודי, איך הוא קנה את כל העם? במילים טובות, במילים חמות, כמו יהודי. והוא, היום, מה שניסה חיים יבין לעשות בסדרה הזאת, להגיד ששם, בכיכרות, איפה שעמד בגין ונעם, משם התחיל, כאילו זה, להשליך את זה לרצח רבין. ואני אומרת לך, אלוהים אדירים, מה הקשר בין הכיכרות של אז למה שקרה לרצח רבין? הרי, מה, ימין אשם? מישהו אשם שהשב"כ הפקיר את ביטחונו? לא, באמת, נאווה, עזבי אותך מהשטויות האלה. את יודעת בדיוק כמוני שזה דברי הבל מה שדברת עכשיו, אבל השב"כ הפקיר, לא הפקיר, השב"כ רצה שירצחו את רבין? הפקיר את ביטחונו של רבין בידיים של הסוכן שלהם. נו באמת. אבל תקרא את דוח שמגר. קראתי את דוח שמגר. לא, אתה לא קראת. קראתי את דוח שמגר, תרשי לי. שם אתה מסיק, שם בפורשות. את יכולה להסיק מה שאת רוצה להסיק. שאילולי השמפניה, רבין היה היום בחיים. נו ברצינות. בדיוק. ברצינות. בוודאי. נכון, את צודקת. ומי זה יגאל עמיר? ברדוגו, יגאל עמיר זה סוכן שבק לשעבר. אלוהים אדירים. יגאל עמיר זה סוכן שבק? בטח. בוודאי! טוב, אני אגיד לך... אימנו אותו בלטביה! אלוהים אדירים, תקראו... נאווה קורן, גברת נאווה קורן, אמרת את שלה... לא, רגע, עוד משפט אחד. עוד משפט, אורברי. כי אחרי שראינו שכבר כל המדינה, אפילו יגאל עמיר נהיה סוכן שב"כ, מה נשאר לנו? אבל תחקור, ואם אני משקר, את תתבע אותי. זה לא היה שאני משקר לו... עכשיו תשמע, ברדוגו, אתה עורך דין, הרי אם אני... נו. מה שהכי צרם לי, הוא שכח לציין בסרט שעוד כמה רציחות פוליטיות חוץ מאמיל גרינצוול ויצחק רבין. הרצח הפוליטי הראשון היה ישראל דהן. הוא נרצח על ידי מפקד ההגנה אברהם תהומי ב-1924. מי שרצח אותו הייתה רחלי ינאית בן צבי. לא חשוב. אני יכולה להוכיח גם את זה. את לא יכולה להוכיח את זה. אני אומר לך בפירוש, אני יכול לתאר לך את הרצח בדיוק איפה הוא קרה, איך הם פחדו שני הגברים שהיו איתה לזה, הרימה את האקדח וירתה בו. ברדוגו, ומה עם נרצחי אלטלנה והסזון? גברתי הנכבדת, קודם כל בסזון לא נהרג אדם. מה? א', מה שאת שומעת. הם הסגירו יהודים. הסגירו, לא הסגירו, לא מת אדם. ותלו אותם. את מי תלו? את היהודים. נאווה קורן, את מסיתה אנשים להסתות שווא.
אדוני, אני בא מבית שבו ברחו מפני הסזון. לא מת אדם אחד, הסגירו אותה לידי הבריטים, נכון? אף אדם לא מת מידי הסזון. ברדוגו, אתה טועה. את יודעת מה? את מטעה את הציבור. תלמד. אני מבקש ללכת לקרוא את החומר. אתה לא יודע לקרוא את החומר. את יודעת מה? את יודעת ואני לא יודע. שלום לך גברת נאוה קורן. תודה רבה, מאזין הבא.